אנחנו בחוף שדות ים, דולפין זכר צעיר, ממש קטן, שנולד לא מזמן. ניתן לראות פה את כפלי הרחם. מדובר בזכר צעיר ממש. אפשר לראות שהשיניים רק ממש מתחילות לבקוע, עדיין לא לגמרי בקעו. ניתן לראות פה ביסים, לכן של האימא שניסתה לשמור על הקר. פה יש אולי סימנים של קריש, אבל לא בטוח. פה יש עוד שתי פציעות, שוב עם סימנים, כנראה של דולפינה. נורא יפה לראות את השפם, את השערות של הדולפין. השערות האלה ייעלמו כשהוא יגדל. זה מעיד על זה שהוא מאוד קטן.